אתה אומר שקל יותר לברוח עם התירוץ של כל אחד דואג לעצמו, אבל לנס, לנס הוא לא סתם כל אחד. הוא חבר שלך. הוא החבר הכי טוב שלך. וחברים לא משאירים חברים מאחור. וואו, פאות, זה היה ממש עמוק וממש לא מתאים לך. קח את זה ליער ושמור על זה מכל משמר. אני אחזור בקרוב. יש לי חבר להציל. על מה אתה יושב פה? בכלל לא עצרו אותי, אני פשוט אוהב את האוכל כאן. די, זה החמישה כוכבים. פאות, מה אתה עושה פה? מה נראה לך שאני עושה? למרבה הצער, אני לא יודע איך לפרוץ מנעול. זוז הצידה, פאות. תן לגנב אמיתי לטפל בזה. פלין, חזרת להציל אותי? אני מניח שיש לי חוק חדש. חברים לא משאירים חברים מאחור. רגע, תרים את הגבה הזאת שוב. עכשיו, תקבץ את השפתיים. עוד קצת, עוד קצת. אופס, אוקיי, זה כבר פרצוף ברווז אח שלי. אוקיי, בבקשה. זה, פלין ריידר, המבט שלך. וואו, אתה צודק. הוא פשוט מהמם. למרות שאני חושב שאקרא לו המבט. זה מצלצל טוב. לא שוב. מה קרה, מקס? מה העניין? פלין, תוכל לשחרר אותי? כן, מצטער את זה, אחי. שורטי, אתה בא? ולהשאיר את כל זה? חבר'ה, קדימה, חייבים לזוז! שורטי, מה אמרנו לך להתגנב לכלא? להתגנב? איך אתה מעז? פשוט נכנסתי מהשאר! אתה קודם, חבר? לא, אתה קודם, אני מתעקש. לא, אני מתעקש, תיכנס אתה. ואני עומד על כך. תיכנסו אלה שניכם, תכף ומיד לפני שהבעד אתכם עד לאמצע השבוע הבא. טוב, הנה הפאות שאני מכיר. אאו, כנס כבר. מנמיך את זה. ייצאו בשם ה... אתה יודע מה, גם ללכת זה כיף. סוף סוף, החופש המתוק! לאוויר יש ריח נפלא, העצים כל כך ירוקים. לנס, היית בכלא איזה 12 דקות! בסדר, רטייה. תראה לנו מה קיבלנו. מלאי! שעון חול מאפן. תראו, אני מבטיחה שאסביר לכם הכל בעוד 10 שנים בערך. אני ממש שמחה שיצא לי להכיר אתכם כשהייתם נערים. פאות, על מה אתה מדבר? לא, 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 לא! יופי, שברת אותו, פאות. אם לדבר הזה היה איזשהו ערך, יכולנו להשתמש בו כדי לשלם לברון. שברתי, מה? איפה אנחנו? בדיוק ברחנו מהשומרים, לא? איך הגענו הנה? אל תדאג, פלין. נמצא דרך לשלם לברון. אנחנו תמיד מוצאים דרך. נכון מאוד, חבר. כל דבר קל יותר כשיש חבר לצדך. לא ככה פאות, אה? תוריד את היד שלך! שיאו, יש לו שינויים קיצוניים במצב הרוח היום. מתבגרים. הסוס הזה כבר באמת נהיה כאב ראש רציני. פסקל! נכון שזה פשוט נפלא לחזור להיות שוב עצמנו? ותראה אותך, אתה מקסים כמו תמיד. מקס, אתה נראה כל כך בוגר היום. יוג'ין, מה אתה עושה כאן? הבאתי את שאר הדברים של קאס מהכספת. אבל חשבתי שאמרת שכדאי לי להשאיר את קסנדרה בעבר. מצחיק מאוד. רגע, את רצינית? מותק, מה שכחת? אני זה שאמר לך שקראולי רצתה לזרוק את כל הדברים של קאס. באמת? כן, כאילו תראי, עד כמה שאני לא אוהב את הטעם של קסנדרה... חברים באים לפני הכל. במיוחד אם זאת חברה כמו קסנדרה. באמת? כמו שאני תמיד אומר.
חברים לא משאירים חברים מאחור. כל מה שאתם אוהבים וחייבים לראות מחכה לכם בערוץ דיסני.